במערך ההפרדה אמרתי קודם 3 זרמים, זה בעצם 2 זרמים, זה זרם יבש וזרם רטוב. הזרם הרטוב זה כל הפסולת האורגנית שיוצאת מהבית. הזרם היבש זה קרטון וקרקע וזכוכית צבעונית, וזכוכית שקופה ונייר ובדים ועיתונים ויש עוד, אני אראה את זה אחר כך. למה אמרתי 3 זרמים? כי בעצם כל מה שבסופו של דבר לא הולך למרכזי המחזור היישוביים הולך לפח הירוק שכולם מכירים והולך להטמנה, מה שבסופו של דבר לא רוצים, אבל זה מעט. אז מה קרה? לצורך הטיפול בפסולת הרטובה נמסרו לתושבים פחים חומים ופח קטן נוסף שמוצב אצל כל אחד בבית בשיש, על השיש במטבח, ושם שמים את הפסולת האורגנית ומשם לוקחים אותה לפח החום, הרטוב. היבשה מופרדת במרכזי מחזור יישוביים, אמרתי לכל מגוון החומרים שהחליטו לטפל בהם במועצה. יש פה את החלוקה ליבש ורטוב. נמסרו או נמכרו? מה? נמסרו בחינם. אף אחד לא שילם שקל על זה. תכף נגיע לזה. עכשיו, איפה היה פה בעצם מהלך של שיתוף ציבור? עד כמה שאפשר לקרוא לזה שיתוף ציבור, זה נעשה ביחד עם הציבור, כי אומנם המועצה אמרה אנחנו נכנסים לכאן, אבל זה נעשה בשיתוף בכמה מובנים. אחד, תכף אני אראה את זה, זה ההסברה והחינוך. 2, זה בעצם אצלי ביישוב, ממש לפני שהמועצה נכנסה לפרויקט הזה, אנחנו, כשלעצמנו, הוועד המקומי אצלי ביישוב אמר בואו נקים מרכזי מחזור, אנחנו רוצים להתחיל לטפל בפסולת שלנו, והנה הגיעה המועצה עם הפרויקט הזה, ובעצם אני מתחרביתי. אז התחיל קודם כל בבת חפר. ההתחלה לא בבת חפר. זה היה יוזמה של תושבי בת חפר שלא חיכו למועצה האזורית. נכון. יצרו את המרכז מחזור הראשון עם 18 ערוצים, כמו שקצרה. והם בעצמם התקשרו עם החברות שאספו, ואז המועצה האזורית ראתה את הדוגמה של בת חפר והמצאה את זה לכל עוד רשויות אגב בארץ. מה? כל הסיפור של מרכז רב ערוצי מאוד, כלומר אצלנו במרכזים יש 7-8, אז עושים מרכז של 18, כולל קרקע, כולל שמן, כולל כל מיני דברים כאלה. אז הרבה רשויות לקחו את הדוגמה הזאת ועשו לפחות. אני יודע שענת בן דרור, זה מישהי שהמועצה, במסגרת הפרויקט, לקחו מישהי שהפכה להיות עובדת מועצה, והיא אחראית על כל נושא החינוך והסברה, וענת בן דרור, היא גם הביא לנו את כל החומר הזה, על הבמה הזאת. אז היא כל פעם מספרת לי שהם מגיעים למועצה האזורית עמק חפר כדי לראות. כן. מה? אוקיי, אז הם מגיעים פשוט למועצה האזורית עמק חפר לראות את המרכזי מחזור ואיך הדברים האלה עובדים. הזרם היבש, אז פיתוח הפרדה ומחזור, כלומר התושבים נדרשים לקחת את הפסולת שלהם, היבשה, את הקרטונים, את העיתונים, את הזכוכית השקופה והזכוכית הצבעונית והכל, ולקחת ולהציב את זה במרכזי מחזור. זאת הדרישה. אני יודע שגם עכשיו התקדמו בפרויקט, והתחילו לעשות סקרים וסוקרים. אני יודע שיש פחים אצלי ביישוב שקיבלו מדבקות, אתם לא ממחזרים, אתם לא פועלים, לא מתחילים בשלב. באמת, זה לא מצחיק. אני יודע שלמזכיר היישוב, מזכיר היישוב אצלנו לא אוהב ירוק, הוא מה אני אעשה, הוא לא ממחזר, ככה הוא שם לנו מדבקה גדולה על הפח הירוק שלו, כדי אולי טיפה להביך אותו, אבל כלומר, מה שאני בא להגיד, יש התקדמות מבחינת הרגולציה והסו-קולד אכיפה. אני יודע שגם בשלבים הבאים, ככל הנראה גם תיכנס חקיקה עירונית או חקיקה עירוניים, ואולי, אני לא יודע איך זה ייכנסו. הבחירות לרשויות המקומיות. לא, אצלנו זאת שנה. מוכן להגיש מועמדות, אני אשמח.